היי, אני אגרטה קאלה, בת 23 מיוקנעם עילית. אני משתתפת בתחרות מיס פרוגרס ישראל, ואני רוצה לספר לכם על הערך שבחרתי לקדם. אני בחרתי בערך מיזוג תרבויות, כי כל החיים שלנו אנחנו פוגשים אנשים שונים מאיתנו, במראה, בדעות, בשפה, בנורמות ובערכים. השוני הזה שקיים בינינו, לפעמים גורם לחיכוכים וקונפליקטים בינינו. לדעתי, להישאר בבועה שלך זה הדבר הקל, הנוח, אבל הגרוע ביותר שאתה יכול לעשות לאחרים ובמיוחד לעצמך. אני חושבת שהבסיס לקבלת האחר מתחיל קודם כל בזה שנקבל את עצמנו, את השוני שלנו, ושנבין שזה לגמרי בסדר להיות שונה, ואפילו טוב יותר, כי אף אחד לא באמת רוצה להיות כמו כולם. אנחנו צריכים להבין שבשביל שבאמת יתקיים פה מיזוג תרבויות אמיתי, אסור לנו לאבד את עצמנו בדרך, את מי שאנחנו, מאיפה שבאנו, אנחנו צריכים לחשוף ולהיחשף. אז ברגע שנבין מי אנחנו, מה הזהות שלנו, ונקבל אותה באהבה שלמה, נוכל גם אנחנו לקבל אחרים שונים מאיתנו. תודה.